ואנחנו עוסקים מיכל וייץ, שלום לך. היי, שלום. מיכל היא הבת של רמי וייץ, ההוא מהספורט. הזמנו אותך לכאן בגלל סרט מטלטל שעשית על סבא רבא שלך, יוסף וייץ מהקרן הקיימת, שהאמנת שהוא אבי היערות הקרן הקיימת במדינת ישראל, ואחרי שקראת את היומנים המפורטים שהשאיר, גילית שהוא אבי הטרנספר של הערבים מארץ ישראל, ומי שפעל למנוע כל אפשרות למימוש השיבה. קופסה כחולה, זה שם הסרט שהוקרן בפסטיבל דוק אביב וזכה בפרס התחקיר, ובקרוב ישודר בערוץ יס דוקו. הנה קטע ממנו. כינסתי את חברי הוועדה, שמעתה אקרא לה ועדת הטרנספר. ניסחנו את הסכמה לפתרון שאלת הערבים במדינת ישראל. 1. מניעה מהערבים לחזור למקומותיהם. 2. עזרה לערבים להיקלט במקומות אחרים. 3. יישוב יהודים במספר כפרים וערים שלא ייווצר חלל ריק. 4. חיסול כפרים ככל האפשר תוך הפעולה הצבאית. בעיית הערבים בארץ ישראל, זה נשמע קצת מצמרר אחרי האייטם הקודם שעשינו כאן. כן, כן. אני ממש משתדלת לא לעשות שום השוואה, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לעמוד עם הסיפור שלנו, עם סיפור העבר שלנו, להפיק לקחים מסיפורי העבר של מדינות אחרות, אבל כן, זה מצמרר. בסופו של דבר את מתיחה בסרט הזה כמה אמיתות שהנרטיב הציוני שעליו אני גדלתי, את גדלת, ניסה לשכתב בהיסטוריה שלנו, מסתבר. כן, אני יכולה לספר את הסיפור האישי שלי, שלאורך העבודה על הסרט גיליתי בעצם שיש לו הקבלה מאוד ברורה עם הנרטיב הלאומי שלנו, וזה באמת איזשהו סיפור שאנחנו גדלנו עליו, של הפרחת השממה, שבאנו לארץ שוממה ובנינו בידינו את המדינה. וגילית ש... במשפחה שלי גיליתי באמת שמעבר ליערות וליישובים, סבא רבא שלי יוסף וייץ עסק גם במניעת שיבה לאחר מלחמת 48, ובאמת תפיסת האדמות של הערבים שברחו או גורשו, הקמת יישובים, נטיית יערות, ובעצם מניעת כל אפשרות של שיבה אל המצב שקדם לפני המלחמה. ואנחנו בבית ספר פחות לומדים על הנושאים האלה, ובגלל זה אני חושבת שבגיל 20 היום אני כבר יותר, אבל כשהתחלתי לעבוד על הסרט זה תפס אותי מאוד מופתעת. בסופו של דבר את לא באה ממשפחה אנונימית, אמרנו רמי וייץ מהספורט, אבל יש לך גם דודים מפורסמים ודודים גדולים מפורסמים, והסבא רבא מפורסם. בסך הכל את באה מבית שמוכר בכל בית בישראל כמעט. למה החלטת לשתף את כל העולם באשתו? זאת לא הייתה החלטה פשוטה, וזאת לא הייתה החלטה מתוכננת מלכתחילה. רק בשלב יותר מאוחר של העשייה של הסרט החלטתי שאני עושה את הצעד הזה. ואבא שלך לא ממש אהב את זה, ותיעדת את זה. בואי נראה קטע. לא נוח לי עם כל הסיפור הזה, לא נוח לי שקוראים לסבא שלי אבי הטרנספר, ולא נוח לי שאת עושה את זה. במהלך המלחמה, מרבית האוכלוסייה הפלסטינית שהייתה בארץ ברחה וגורשה, ומה שהיישוב היהודי עשה, וסבא היה מאוד מעורב בזה, מניעת שיבה והריסת כפרים. את יודעת מה נדמה לי? שאם את היית ב-48-9, היית עומדת יד ביד עם כל אלה שעשו whatever יקראת לי עכשיו. חוכמה קטנה מאוד לשפוט את זה כשאת נמצאת במקום אחר. שמת את עצמך בסיטואציה הזאת? אני רואה פה הנהונים בשולחן, יש פה עוד כמה אורחים שממתינים לתורם, כן. תשמע, אני חושבת שאבא שלי צודק במה שהוא אומר, לשפוט סתם ככה, זאת אף פעם לא חוכמה, בשום סיפור. ומאוד השתדלתי לא להיות רק במקום השטחי, שיפוטי, אלא באמת להבין את המורכבות של הדברים. אני חושבת שזה שקרה מה שקרה בעבר,
זה לא אומר שהיום אנחנו לא יכולים להסתכל בעין ביקורתית על מה שקרה. על אחת כמה וכמה שאנחנו ניצבים בפני בעיה שהיא לא נחלת העבר. היא בעיה שאנחנו חווים אותה יום-יום. הסכסוך הזה כאן והוא נשאר, ואם אי פעם אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו פתרון, אנחנו נהיה חייבים לפתוח את התיבת פנדורה, או את ההיסטוריה הפחות מסופרת מהעבר שלנו, לדון בה, להכיר בה. ואני אסכם, ואולי אפתיע אותך, ואני אומר שנדמה לי שבסופו של דבר את נותנת לסבא רבא שטר זיכוי. משום שאת מזכירה עד כמה הוא רצה לפצות את הפליטים, דיבר על זה עם בן גוריון, שלא הסכים לעשות את זה והתעלם מהבעיה, עד כמה הוא חשש ממה שקרה אחרי הכיבוש של יהודה ושומרון, או הגדה המערבית ועזה ב-67, ואף אחד לא הקשיב לו. אז בסופו של דבר נראה לי שבתוך תוכך, את גם כן מסכימה עם אבא שלך ומזכה את הסבא רבא שלך. תודה רבה לך שבאת. תודה רבה. להתנצל על הטיפול הפסיכולוגי הזה בסוף. אנחנו עכשיו